טוב אנשים מהשעות כניר, והיום אני באתי להסביר לכם איך להוריד את המוד זומבי אפוקליפס. אני אשאיר את כל הלינקים בתיאור, אוקיי, ובואו נתחיל. דבר ראשון אתם צריכים ללחוץ על דאונלוד פה, ואז פה על דאונלוד, כדי שזה יוריד לכם הכל. אני אוריד את זה סתם כדי להראות לכם. עכשיו ללחוץ גם על דאונלוד, ופה ללחוץ על דאונלוד, ופה אתם צריכים ללחוץ כדי שזה יוריד גם, ופה דאונלוד ודאונלוד. לי יש את כל הקבצים האלה, אז אני כבר אסביר לכם מפה. אתם צריכים ווינרר שזה יעבוד לכם. אוקיי, ומה שאתם תצטרכו לעשות זה להתחיל מפה. נפתח פשוט הכל עכשיו. אוקיי, אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה ללכת ל-GTA. במקרה הזה אני לא רוצה לשים את ה-GTA בסטים, כאילו את המוד על ה-GTA שבסטים, אז יש לי כבר GTA פרוץ פה, אז אני לוחץ על פתח מיקום קובץ ואני מתחיל מזה. אוקיי, אז דבר ראשון שאתם צריכים לעשות זה לבוא ולגרור את שתי הקבצים האלה לפה, לתיקייה. אחרי שעשיתם את זה, אתם תצטרכו לפתוח את נשים את זה פה שיהיה יותר קל פשוט. אוקיי, אז פתחנו את זה, עכשיו אנחנו הולכים לפה. אני אסגור פה הכל. הולכים לפה, ופה יש לכם 3 קבצים, אז אתם צריכים לגרור את זה, את הקבצים לפה, ואז ללחוץ פה ולגרור גם את כל זה לפה. אוקיי, ואחרי זה אתם תצטרכו ללחוץ על השלישי, ואז בין, ואז את הקבצים האלה, את הקובץ הזה לגרור, ואת הקובץ הזה לגרור. אחרי שעשיתם את זה, אתם הולכים פה, ואז את זה, מפה אתם כבר עוברים לתיקייה הזאת, ומעתיקים את זה לפה. אחרי שעשיתם את זה, אתם עוברים לפה, זומבי מוד, ואז אתם לוקחים את שתי הזומבי, את זה, ומעבירים לפה. אחרי שעשיתם את זה, אז אני אפעיל את ה-GTA ויראה לכם מה קורה. אוקיי, וחזרנו. אז דבר ראשון אתם תצטרכו ללחוץ על F10, סליחה שהסרטון נקטע, ואז יש לכם את זה. אז אם אתם רוצים שזה יהיה זומבי מוד, אז מה שאתם תצטרכו לעשות זה ללחוץ פה, פה ופה. אז עכשיו כפי שאתם רואים, לי כבר זה די פרוץ, אז פה יש זומבים. זה דבר מוזר שניצל איכשהו. בוא נראה אותו. והנה יש לנו פה את הזומבים, זה אותו מוד. וכן, כפי שאתם רואים זה ממש מאוד מגניב וכל זה. יש לנו פה סרטים נגיד, אם אתם רוצים שאני אראה לכם מה אפשר לעשות איתם. אוקיי, המכונית הזאת לא יכולה לנסוע, שכחתי. אני אקח את המכונית מהבית ואחזור לכם. אוקיי, והגענו אליהם. אז מה שתצטרכו לעשות, אם אתם רוצים שהם יהיו איתכם, הנה אחד יציע אותי משם. אני אבוא אליהם ויעזור להם. אוקיי. אז דבר ראשון, אם אתם רוצים לקחת אותם, אז אתם תצטרכו ללחוץ על F, ואז E. ואז אם אתם רוצים שהם יקבלו אחריכם וכל זה, אז תצטרכו ללחוץ על follow. עכשיו הם שלכם, אותו דבר על כל האנשים. F, E, follow. גם פה. צריך להרוג אותו, לא.
וכן. וזהו למוד או לטוטוריאל הזה. אני מדבר איתכם או אעשה לכם סרטון בפעם הבאה. יאללה ביי. אוקיי, יאללה ביי.